קופת חולים כללית גאה במיוחד בחמודי, הילד המצויר שמוביל את הקמפיין הפרסומי שלה. אבל בסניף בשכונת רמות אשכול, מישהו העלים את אחיותיו, את אמו וכל דמות מצוירת שאין לה כיפה על הראש. חיים הרזהב על הקמפיין שמסעיר את הרשת. שכונת רמות אשכול בירושלים. עד לפני עשור וקצת, שכונה שרובה חילוני. היום השכונה הולכת ומתחרדת, וקופת חולים כללית החליטו ליישר קו. הנה, כך נראות התמונות בסניף. חמודי, הדמות של דניאלה לונדון דקל, שמלווה את פרסומות הכללית עם החברים שלו. חברים, לא חברות חלילה. יש פה בנות? לא. נראה לי זאתי. בנות. כולה גברים. סימה רואה מצוין. באף פרסום בסניף אין חלילה תמונות של נשים או ילדות. הרי מי רוצה להרגיז את החרדים? בכללית החליטו לצנזר נשים ולהעלים אותן מהמרחב הציבורי. זה סקנדל מסוג הסקנדלים רק הימים במדינה הזו, אין פה שום הפתעה. מה זה חשוב, מה זה משנה? אתה רוצה לחיות עם הדתיים בשלום או שאתה רוצה לריב איתם כל הזמן? זה לא רק כאן, זה עוד יגיע לעוד מקומות. כמו שזה היה בבית שמש ולעוד מקומות, זה יגיע גם עוד מקומות, חוץ מפה. באמצע הצילומים הגיע מנהלת המרפאה לשאול לפשר נוכחותנו שם. כשהבינה מה הנושא, מיד ברחה מאיתנו. למה אין בנות בציור הזה? בציור הזה, אני לא יודעת למה אין בנות בציור, אבל יש כאן הרבה שילוט עם ציור. איפה יש תמונה של בת, רונית? רונית? יוני. קופת חולים כללית היא הקופה הגדולה בישראל ואוהבת לומר שהיא הכי טובה למשפחה. מסתבר שהכוונה בעיקר למשפחות שאצלן הדרת נשים היא בגדר נורמה. אולי משפחות בלי בנות הם ימצאו בשירותי בריאות כללית.